תל אביב מול מכבי פתח תקווה, משחק הגומלין אחרי ה-1-0 של מכבי תל אביב וטל בן חיים במשחק. מיכה, עדיין מיכה מצליח להוציא את הכדור, קיארטנסון שם, גם סקריון שנבלע, ועכשיו קיארטנסון פזר את המלח, וידר, מי אם לא הכובש הלוהט של מכבי תל אביב, מעלה אותה ל-1-0 בדקה 50, וידר קיארטנסון, בלתי ניתן לעצירה. היית מצב אחד, הסתובב נכון עם סיבוב, בעד את הכדור פנימה, זווית שלא הרבה שחקנים יכולים לעשות את הסיבוב הזה, כמו שהוא עשה אותו. נבדל, קיארטנסון מוכשל, פנדל למכבי תל אביב, וצהוב לקוויאר. עכשיו סקריון כובש ומעלה את מכבי תל אביב לחצי גמר גביע המדינה. איזיקיאל סקריון משחרר הרבה מאוד לחץ עבור האנשים בצהוב. בטח חדה ללא פשוט. אתה יודע, בסיכומו של דבר אני יכול רק לומר דבר אחד, כי אני חושב שקודם כל היה צריך לעשות את החילוף עם הבלם, להוציא את הבלם בשלב הרבה יותר מוקדם. חברים וחברות, אוהדי מכבי תל אביב.